כנגד ארבעה בנים, כתבה ריקי זקן. כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. החכם ביקש ללמוד בכל רם, הרשע הוציא את עצמו מן הכלל, הבן התם שאלות שאל, והבן שאינו יודע לשאול באו האחרים לספר לו. בחוזק יד יצאנו ממצרים, מבית עבדים, באותות ובמופתים. ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב.